יש ציפייה מאוד מאוד גדולה, שאני באה איתה לזוגיות שלי, והיא שבן הזוג שלי יקבל אותי כמו שאני. נכון. ועל זה בדיוק אנחנו הולכים לדבר בפודקאסט שלנו, בפרק שלישי, בדיוק על הדבר הזה. אז לי קוראים ירוחם, אני נמצא כאן עם אשתי מיכל, היקרה, שלום לכולם. ובואי נפתח את זה. אוקיי, אז גם הניסיון שלי, וגם מניסיון בקליניקה, מניסיון אישי, משיחות עם אנשים, וגם כל אחד בפני עצמו יכול, ובטח עולה לו, איזושהי ציפייה, או משהו שהוא חדר בנו כבר מילדות, אם זה מסרטים שראינו, אם זה מאמונות ששמענו, אם זה משיחות ששמענו, שבזוגיות בן הזוג צריך לקבל אותנו כמו שאנחנו, מה שנקרא אהבה שלא תלויה בדבר. אני רוצה שאני מגיע ככה, זאת החבילה, אתה בחרת בחבילה הזאת, ואני רוצה שתקבל אותי כמו שאני. ומאוד חשוב שנפתח את זה, ונשים את הדברים על השולחן אחת ולתמיד, ואני רוצה ככה לשבור את המיתוס הזה ולהגיד שלא. אם אנחנו רוצים שזוגיות תצליח כמו שצריך, אנחנו חייבים להיפטר אחת ולתמיד מהציפייה הזו, שבן הזוג שלנו יקבל אותנו כמו שאנחנו. אתה רוצה קצת לפרט לנו למה הציפייה הזו היא הרסנית בזוגיות? כן, אז קודם כל בואו נבין מאיפה היא באה. כמו שאנחנו יודעים, הציפייה הזאת, הדבר הזה בעצם הוא נעוץ במה שאנחנו רגילים לקבל בתור ילדים מההורים שלנו, כן? כי ההורים לא יותר מדי מחשבנים ולא יותר מדי בודקים, לא בודקים בכלל, כן? עד כמה הבן ראוי לאהבה שלהם או ראוי לזה שהם יתאמצו בשבילו, יעשו בשבילו, מה הוא נותן להם בחזרה, הרבה פעמים פשוט נותנים ללא תמורה. פשוט נותנים וגם בלי מאמץ גדול, כמובן שכן ציפייה וכן ככל שילדים גודלים, אז כן ההורים גם מצפים שהם יעזרו להם בחזרה, אבל הבן לא מרגיש שהוא צריך להשתנות או להתאמץ יותר מדי או לעשות דברים שאולי הוא לא עשה עד היום, בשביל לקבל את הדבר הזה מההורים. ואז בעצם מגיע הבן או הבת לזוגיות, ופתאום יש מישהו שמצפה ממנו להשתנות, יש מישהו שמצפה ממנו לא להגיע בדיוק איך שהוא היה עד היום, וכן לעבוד על עצמו, וכן חלק מהדברים להוריד, לוותר עליהם, שיכול להיות שהם מאוד חשובים לו. ודברים שהוא לא רגיל לעשות עד היום, פתאום כן רוצים שהוא יעשה, או פתאום להתאמץ יותר ממה שהוא רגיל, להתאמץ בתחומים מסוימים. ואז הוא מרגיש תסכול, הוא אומר, רגע, אני לא ראוי בפני עצמי, אני בן אדם לא מספיק טוב, אולי זה לא הזוגיות שלי. אני צריך לבחור בן זוג שיקבל אותי בדיוק כמו שאני. או לפני שמגיעים לשלב הזה, או אחרי שעוברים כמה מערכות יחסים, וציפייה מבן זוג חדש, אני רוצה להכיר מישהו שיקבל אותי בדיוק כמו שאני. או אני רוצה לצאת עם מישהי שתקבל אותי בדיוק כמו שאני. אני לא הולך להשתנות, אני לא הולך לשחק אותה במרכאות, כמו שאנשים אוהבים להגיד. אז באמת אנחנו הולכים לדבר על זה, לפתוח את הדבר הזה, והנה אני אתן לכם פה את השורה התחתונה, כמובן שאנחנו רוצים קצת לדוש בנושא, אבל השורה התחתונה היא שכן, אנחנו כן צריכים להשתנות ואנחנו כן צריכים להשתפר, וכנראה, בוא נגיד את זה ככה, שלא יהיה מישהו בעולם, שיהיה הבן זוג או הבת הזוג שלנו, שבאמת יקבל אותנו כמו שאנחנו. בנקודה חשובה שגם אם כן, אז זה הרסני, זה לא אמיתי וזה לא יחזיק. זאת אומרת, יכול להיות מצב שאתה תגיע לזוגיות ותרגיש שבאמת מקבלים אותך כמו שאתה, ולא דורשים לך להשתנות, ואוהבים אותך כמו שאתה, ואין שום ציפייה ממך שתהיה משהו אחר. אם אתם מוצאים את עצמכם בזוגיות כזו, יש שתי אפשרויות, או שהאדם שנמצא איתכם בזוגיות, לא באמת נמצא בזוגיות הזאת, הוא בעצם נמצא באיזשהו יקום מקביל עם עצמו, הוא לא באמת חי בתוך הזוגיות, הוא לא מחובר, הוא הפסיק לצפות מכם, או אולי לכתחילה כבר לא ציפה מכם, אבל הוא לא באמת חי ונושם את הזוגיות הזו כמו שהוא אמור להיות, ולכן הוא ניתק את עצמו מהציפייה הזו, או שבעצם הוא שותק, והוא שומר לכם בבטן, ושומר לכם טינה, והוא טיפוס מרצה שעבר דברים בחיים, והוא רואה לנכון שעדיף לו לשתוק, וזה מה שמגיע לו, והוא מעדיף לקבל אתכם כמו שאתם, אבל לא מתוך מקום שלם, ולא מתוך מקום בריא. אז יכול להיות מצב יש אנשים חלקם ששומעים את הפודקאסט הזה, ויכולים לבוא ולהגיד, לא, אני לא מכירה את זה, אני נמצאת בזוגיות, שאני מרגישה מאוד אהובה, אף פעם לא ציפו ממני לשנות שום דבר, אף פעם לא העירו לי, מקבלים אותי ממש כמו שאני, אף אחד לא אמר לי להשתנות.
אז זה חשוב מאוד לשים לב שזה כן קורה, אבל זה לא דבר תקין. זה נורה אדומה מאוד גדולה, וכנ"ל לזוגות שמרגישים שכל הזמן מצפים מהם להשתנות, שכל הזמן דוחקים בהם לעשות שינויים, ולשפר ולשפץ, וכל הזמן לתקן ולשאף את האישיות שלכם. אם אתם נמצאים במקום כזה, א', תמיד אפשר ללמוד איך לעשות את זה נכון, אבל בעיקר מה שרציתי להדגיש פה, זה שזה זוגיות מאוד טובה. זאת אומרת, משם מתחילה זוגיות טובה, משם אפשר להתחיל לבנות בסיס כמו שצריך. כי אם אתם נמצאים במקום, שבן הזוג שלכם רוצה אתכם, ואתכם לשנות, זה אומר שהוא רוצה את הזוגיות הזאת, הוא רוצה ליהנות ממנה, להוציא ממנה את הפוטנציאל שלה. הרבה פעמים אנשים בורחים לדברים אחרים, לאו דווקא לבני זוג אחרים או לאנשים אחרים, גם, אבל גם לפעמים הם בורחים לחיים מגבילים, הם מפתחים לעצמם כל מיני כישרונות ותחביבים וחברים ויציאות, והם בורחים כל הזמן מלקבל ולספק את עצמם דרך הזוגיות, כי אין להם כוח לציפייה הזאת, אין להם כוח לדרוש מבן הזוג לעשות דברים בשבילם להשתנות, ולכן אם אתם נמצאים במקום שבן הזוג דורש מכם להשתנות בצורה טובה, בצורה בריאה כמובן, לא בצורה הרסנית ובדברים שהוא לא אמור לבקש מכם להשתנות בהם, אז אתם צריכים לשמוח ובסך הכל להבין איך עושים את זה נכון, אבל זה מראה שבן הזוג שלכם באמת רוצה את החיים איתכם, רוצה זוגיות טובה איתכם, ומשם הדרך להצלחה היא באמת רק פתוחה בפניכם. משהו שהצפת באמת והעלית לגבי הילדות, זה באמת דבר מאוד מאוד חשוב שכולם ידעו, והעלית פה נקודה מאוד מאוד חשובה. באמת אחת הסיבות המאוד גדולות לזה שאנשים מצפים באמת שיקבלו אותם כמו שהם, זה באמת בעיקר ממערכת היחסים הראשונה שיש עם ההורים, שבדרך כלל, תמיד יש מן הכלל, אבל בדרך כלל ההורים קיבלו אותנו כמו שאנחנו, ונתנו לנו הרגשה באמת שאנחנו לא צריכים להשתנות באישיות שלנו. יש התנהגות שצריך לשנות, אבל באישיות אנחנו הילדים הכי טובים והכי מקסימים והכי מוצלחים והכי כישרוניים, ואנחנו, כמו שאמרת, לא צריכים לזכות באהבה הזאת. ואנחנו מצפים מבן אדם שאנחנו מכירים, מבן זוג לחיים, שלא ידרוש מאיתנו להשתנות, שיקבל אותנו כמו שאנחנו, וזה באמת חשוב מאוד שנדע מאיפה זה מגיע. אני כן, תוך כדי שדיברת ככה, חשבתי על זה ובאמת מסכימה עם זה מאוד. משהו שכן חדש שפתאום צף לי, זה שגם מעבר לעניין של הילדות, יש את העניין הזה של למה אנחנו באמת מצפים שבן הזוג יקבל אותנו כמו שאנחנו ולא רוצים להשתנות. כי תחשבו על זה רגע, שאם בן אדם דורש ממני, בן אדם שבחר בי כמישהו לחיים שלו, התאהב בי, ובהתחלה לא ראה את החסרונות שלי, ואהב אותי כביכול כמו שאני, כמו שיש בשלב ההתחלתי, ופתאום מבקש ממני להשתנות, זה מרגיש לא נעים, זה מרגיש כאילו פתאום הוא דוחה אותי, כאילו פתאום הוא לא מקבל אותי, פתאום ירד לו ממני, זה איפה שהוא פוגע בערך שלי, ואני לא רוצה להסכים עם זה שיש משהו בי לא טוב, אני לא רוצה להסכים עם זה שאני צריך להשתנות, למה? כי זה פוגע בערך העצמי שלי. ברגע שבן אדם בא ואומר לי לשנות משהו, זה אומר שאני לא טוב מספיק כמו שאני. אז בן אדם לא רוצה להיות במקום הזה, לא רק בגלל שהוא לא רוצה להשתנות למען בן הזוג, הוא לא רוצה להראות לעצמו שמשהו בו פגום, שזה מוריד לו את הערך העצמי ופוגע בו. נכון. כן, פה זה רק הקלטה, אז אפשר לראות שאני באמת מענהן. חשוב להבין מאוד את הדבר הזה, זאת אומרת, המשוואה שנוצרת בראש של הבן אדם, זה אני צריך לשנות משהו, משמע אני כרגע לא טוב מספיק, וזו משוואה שהיא לחלוטין לא נכונה. כי יש הבדל מאוד גדול בין להגיד על עצמך, אני לא טוב, וכתוצאה מזה אנחנו יודעים שהמעגל הזה אף פעם לא מסתיים במשפט, במחשבה הזאת בראש, אלא זה הולך ומתגלגל. כן, כמובן שזה יגיע אני לא שווה שום דבר, ואני, הרבה דברים שליליים, כן? וכמובן שמתוך אותו רגש של נחיתות, אז בטח שהוא לא רוצה לשנות שום דבר, בטח שהוא לא רוצה להיות בן אדם יותר טוב. אז חשוב להבהיר את הדברים האלה. קודם כל, איך שאתם, אתם בוודאי צריכים לקבל את עצמכם איך שאתם, וגם בן הזוג צריך לדעת אם הוא יתחתן או מי נמצא איתו בזוגיות, ולא לבקש או לדרוש את הדברים האלה ממקום של תעשה את זה, או זאת אומרת בשפה של איומים, או בשפה שהיא דוחקת מדי. כמובן שהדבר הזה צריך להיות בהדרגתיות, וכל שינוי משמעותי ושינוי רציני שאנחנו רוצים לעשות בחיים, הוא לא יקרה ביום אחד, נכון? מה זה אומר? זה אומר שנקודת ההתחלה שלי כרגע היא מצוינת למה שהשגתי עד היום. אבל מכאן והלאה, אם אני רוצה להיות בן אדם שכיף להיות איתו בזוגיות, בן אדם שנעים להיות איתו,
נעים להיות בחברתו, נעים לשמוע מה הוא אומר, אני כן רוצה להתקדם, אנחנו לא אמורים להיות תקועים באותו מקום, נכון? אנחנו הרי בכל הילדות לפחות, בבגרות, אנחנו הבנו שבכל שלב מה שהיה נכון עד אתמול, זה לא הולך להישאר מכאן והלאה, אוקיי? תינוק מאוד קטן שעד שלב מסוים הוא יכל לשכב בהריסה בלי לעשות כלום, וזה היה בסדר גמור. פתאום מבין איפשהו שהוא צריך להתחיל לזחול, ואחר כך לעמוד, ואחר כך ללכת, וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, הדברים שעל אתמול היו הם לא דברים רעים, הם לא נכונים לנקודת הזמן ההיא, אבל אנחנו צריכים להבין שזה אמור לקרות גם בבגרות, כמובן לא בהתפתחות פיזית באותו קצב, כמו שתינוק בן שנתיים מתפתח, אבל כן ברמה השכלית, כן ברמה האינטליגנטית, כן בהרבה דברים שאנחנו יכולים כל הזמן לשפר ולעבוד על עצמנו, להיות יותר טובים. זה לא אומר שאני רע, זה לא אומר שמה שהייתי עד אתמול הוא פסול, או נחות, או לא שווה. ממש לא. זה מה שהיה נכון עד הרגע הנוכחי. מכאן והלאה אני רוצה לקחת את עצמי לרמה הבאה של החיים שלי, וכמובן שכשאני אגיע אליה, אני אמשיך לשאוף רחוק. עכשיו לא מקום של איזה מרדף בלתי פוסק, ועד שאני לא אגיע לאיזה נקודה מסוימת, שאני אהיה איש מאוד מצליח, או מה זה הצלחה, כן, אפשר לדבר על זה לבד, כמה שעות, מה זה אומר בכלל הצלחה. אבל באופן כללי, בן אדם מגיד, טוב, אז עד שאני לא אצליח, כסף הדבר הכי קל למדוד, עד שלא יהיה לי כסף פי 3 מה שיש לי היום, אז אני במרדף. לא, ממש לא, תהיה מאושר, תהיה שמח מה שיש לך עכשיו, אבל כן תשאף, כן, תרצה להתקדם, זה כמובן נכון לכסף, זה כמובן נכון לרמה האינטליגנטית שלך, כמובן נכון ליכולת ההקשבה שלך היום, ליכולת שלך לעשות דברים שלא היו נוחים לך ולא היו קלים לך עד היום, עד אתמול, ואתה מבין, אוקיי, זה היה נכון, זה היה מי שהייתי עד עכשיו, ואני רוצה להתקדם. עכשיו, אם נהפוך רגע את התמונה, ונשים מראה מול עצמנו, כמובן שאנחנו היינו רוצים להיות בחברה של מישהו שחושב בצורה הזאת, אוקיי? תחשבו על הבן זוג שלכם, הייתם רוצים שישאר אותו דבר עכשיו עד 120? אותם דברים שיש לו בדיוק, לא הייתם רוצים אולי לראות יותר מהטוב שיש לו, אולי דברים חדשים שהוא יכול להציע, שהוא יכול ללמוד, שהוא יכול להביא לזוגיות שלכם, בוודאי שהייתם רוצים, כי אחרת פשוט הייתם נשארים אותם אנשים, והזוגיות הייתה נשחקת, ולאט לאט אולי גם מתפוררת, בחלק גדול מהמקרים שזה מה שגורם את השחיקה בזוגיות. אז כמובן שאנחנו רוצים, מצפים שהבן זוג כן יסקרן אותנו, וכן יעניין אותנו, וכן ימשיך להביא חידושים מסוימים, בין אם באישיות שלו, בין אם לזוגיות. אז מה עם החלק שלנו? למה שאנחנו גם לא נעשה בדיוק אותו דבר? הצורך הזה להיות מקובלים בדיוק איך שאנחנו, ולהיות אהובים בדיוק איך שאנחנו, הוא מאוד נשען על הילדות, הוא מאוד נשען על מקום שהוא קצת ילדותי, במובן הזה של זה מי שאני, וזהו, ואני לא מוכן להשתנות. למה? נכון, זה קשה, נכון, זה לא פשוט, וזה לצאת מאזור הנוחות, וזה לשנות תודעתית, ואת המחשבות, ואת התפיסות שלנו, ולראות דברים בצורה אחרת. אבל תאמינו לי, זה מאוד מאוד ישתלם לכם. נכון, נכון מאוד. כמו שאתה אומר, באמת, זה נקרא איפשהו, באיזשהו מקום ציפייה ילדותית, שקבלו אותי כמו שאני. אפשר מאוד לקשר את זה לילדות, רק על מנת להבין מאיפה זה בא לנו. אבל לא להסכים עם זה שזה אמור להיות אותו דבר. אי אפשר בשום צורה ואופן להשוות את מערכת יחסים עם ההורים למערכת יחסים הזוגית. זאת מערכת יחסים שונה. הציפיות הן שונות. החיים המשותפים עם בן הזוג זה לא החיים המשותפים עם ההורים. הורה, כביכול גדול וחזק לילד הקטן שלו, אמור לבוא ולהעניק לו ולתת לו ולטפל בו ולתת לו מקום להישען עליו בלי לצפות ממנו שום דבר בתמורה. ובעולם נכון ומתוקן, ההורה לא אמור להישען על הילד שלו, ולצפות לאיזושהי הדדיות בקשר. ולכן זה קשר, ברגע שאנחנו משווים את מערכת היחסים הזו למערכת היחסים זוגית, זה הרסני מאוד. כי מה שאנחנו בעצם אומרים, שהצד השני צריך לספק לי משענת, ולקבל אותי כמו שאני, ולאהוב אותי, ולתת לי חום והגנה, ואת כל הצרכים שלי, ואני לא אמור לעשות שום דבר. אז אין אפשרות קודם כל בשום צורה ואופן להשוות את מערכת היחסים עם ההורים למערכת היחסים הזוגית, ולכן הציפייה הזאת היא באמת ציפייה ילדותית ולא מובילה אותנו לשום מקום. עכשיו מעבר לעניין הזה שאנחנו באמת מבינים שזה בא משם, ואנחנו צריכים ללמוד לוותר על הצורך והרצון הזה, אנחנו צריכים גם ללמוד להבין
את כל העניין הזה שבן הזוג שלי בעצם רוצה ממני את השינוי הזה, כמו שאתה אומר, שהשינוי הזה לא רק בשבילו, בשביל הזוגיות הזאת, השינוי הזה הוא טוב בשבילי, כמו שציינת, בן הזוג משקף לנו מראה בחיים האלה, וזה ממש הוכח גם מחקרית, אנשים שנמצאים בזוגיות הם אנשים שיותר מתקדמים, יותר מתפתחים אישית, יותר מצליחים, כמובן שבחלק מהמקרים כשהזוגיות מאוד הרסנית הם גם יותר שבורים ויותר נופלים ויותר מדוכאים, אבל ברעיון, בפוטנציאל, זוגיות אמורה להוציא מבן אדם את כל הכוחות שבו, את הפוטנציאל הגדול שלו, את ההצלחה הכי גדולה שלא הייתה מגיעה לו, הוא היה בזוגיות. למה? כי זוגיות מצריכה אותנו להוציא מאיתנו כוחות מאוד מאוד גדולים, לעשות למען האחר, לראות עוד צעד, להשתפר במערכות יחסים, בלהבין אחרים, לראות איפה אני טועה, ללמוד לוותר על עצמי במקרים מסוימים, להתגבר על דברים שלי, ולראות את הצד השני במקומי, להיכנס לנעליים שלו, זה באמת מוציא מאיתנו המון כישרונות חדשים, ומלמד אותנו המון דברים על החיים, ובאמת נותן לנו כלים להרבה תחומים בחיים. ולכן אנחנו צריכים להסתכל על הציפיות של בן הזוג מאיתנו להשתנות, כמשהו שבסך הכל בא לטובתנו. אני לא מדברת על מקרים קיצוניים, שבהם באמת מבקשים דברים שהם, יש ציפיות לדברים שהם לא בריאים ולא טובים, זה לא המקום להרחיב כאן עליו, אבל אני אומרת, בציפייה הגיונית, שבן הזוג באמת יעשה בשבילי כל מיני דברים שחשובים לי, וישתנה בהתנהגויות שמפריעות לי ופוגעות בי, אנחנו צריכים להבין שזה באמת למעשה בעיקר בשבילנו. אנחנו הולכים ומתפתחים בזכות בן הזוג, הוא משקף לנו מראה על הצדדים הפחות טובים שבנו, ובזכותו אנחנו נאלצים לעשות עבודה עם עצמנו. למה? כי אולי כשהיינו לבד, לא היה לנו באמת סיבה מספיק טובה לעשות את זה. אולי שאתה נמצא, שאתה רווק, בודד, אתה לא חייב לקום לעבודה. ואין מי שיסתכל עליך בצורה לא יפה כשאתה עושה משהו לא בסדר. אין מי שיקם לך פרצוף כשאתה מזניח את עצמך, שאתה לא מתקלח, שאתה לא עובד, שאתה אוכל מה שאתה רוצה, עולה במשקל, מבזבז כספים. אין מי שיסתכל ליקם פרצוף וייתן לך הרגשה לא טובה לגבי עצמך, ולכן יכול להיות שתידרדר, למרות שזה אזור הנוחות, וזה הכי נוח בעולם לעשות מה שאתה רוצה כביכול, אתה לא תתקדם לשום מקום. אז אפשר גם לקחת את הדבר הזה ולהפוך אותו ליתרון, לא רק לחיסרון, לא רק שלא להסתכל עליו כחיסרון, אלא לראות אותו באמת כיתרון, איך בן הזוג שמצפה ממני להשתנות, בעצם בא לטובתי. נכון מאוד. זה נקודה מאוד מעניינת מה שאמרת, שלרוב יש לנו כמובן התנגדות, זאת אומרת, למה שהוא יגיד לי מה לעשות? למה שהוא עכשיו ידרוש ממני דברים שאני פחות אוהב לעשות אותם? והרבה פעמים דווקא המקום הזה שכביכול, כן, כמובן שתמיד יש לנו בחירה, ותמיד בן אדם יכול להחליט שהוא עוזב הכל ומתגרש, או עוזב את הזוגיות, ומפרק את הבית, יש את הבחירה. אבל לפעמים דווקא המקומות שנכנסנו אליהם, כביכול בכוח, כביכול, כן, אנחנו יודעים אפילו על כוחך אתה חי, כל החיים האלה הם בעצם, לא באמת ברצוננו כביכול, אבל הנקודה היא שלפעמים דווקא הדברים שעשית כביכול בכוח, ולא הייתה לך ברירה אחרת, פתאום אתה מסתכל אחורה ואומר, וואו, הצלחתי לעשות משהו שלא הייתי מאמין שאני יכול לעשות, והרבה פעמים לא היית עושה אותו לבד. זאת אומרת, דווקא הנוכחות של מי שמהצד כביכול דוחף אותך, ומצפה ממך ומסתכל מתי זה כבר יקרה ומתי זה כבר יקרה, כמובן לא בצורה אובססיבית ולא בצורה לוחצת ולא בצורה מאיימת, אבל כן יש את הציפייה הזאת מהצד, וכן יש את המשהו מהצד שאתה אומר, אני עושה את זה עכשיו, ואתה רואה מול העיניים את הבן זוג, ואתה יודע שאתה עושה את זה בשבילו, עם כל זה שאתה חושב על עצמך, ועם כל זה שאנחנו נותנים גם את הערך מוסף שזה מאוד מאוד יבוא לטובתך, אבל אתה אומר, אני עושה את זה כרגע בשבילו, אני לא רואה כרגע את הערך שזה נותן לי, ואני עושה את זה כרגע בשביל הצד השני, ופתאום כשאתה מסתכל אחורה, אתה אומר, וואו, כמה טוב שהיה לי את הבן זוג בצד השני, שכל כך ציפה ממני לעשות את הדבר הזה, והיום אני מבין עד כמה באמת זה משרת אותי, ועד כמה באמת עשה לי טוב השינוי הזה, ולצאת מהמקום שהיה לי מאוד נוח בו ומאוד קל בו, עברתי למקום יותר מורכב, יותר מאתגר, אבל באמת עברתי לרמה אחרת, באמת התפתחתי, באמת נהייתי בן אדם יותר טוב, בן אדם יותר מוצלח, ובן אדם שיכול להשיג גם דברים שהם לא פשוטים. כל המהלך חיים שלנו פה, זה להתעלות מעל עצמנו. מה שאנחנו יודעים לעשות, זה לא חוכמה. מה שקל לנו לעשות, זה לא חוכמה. אנחנו כל הזמן צריכים להבין, מה הדבר שאנחנו באמת יכולים לעשות, אבל לא בא לנו. לא קל לנו, לא נוח כרגע, יש לנו 1,001 סיבות לדחות אותו. ברגע שאנחנו עושים, זה דבר נכון, זה דבר אפקטיבי ודבר משמעותי בשבילנו ובשביל אנשים אחרים, אנחנו כל כך שמחים שהיה לנו את הדחיפה, בין אם מעצמנו, בין אם מהצד השני, כמו שאנחנו מדברים פה ספציפית, לקום ולעשות את זה,
גם אם זה לא היה קל, וגם בפעם הראשונה לא הצלחנו, ובפעם ה-200 עדיין התנהגנו באותה צורה מעצבנת, אבל אחרי הרבה ניסיונות והרבה כישלונות, כן הצלחנו להגיע לרמה אחרת, כן הצלחנו פתאום להקשיב, כן הצלחנו להבין מה רוצים מאיתנו, כן הצלחנו להבין איך לא לדרדר כל מריבה לפיצוץ, שאתם מתחרטים על הרגע שהוא קרה, ופשוט להיות אנשים הרבה יותר טובים, אתם תעריכו ותודו, כמובן, גם לעצמכם על זה שהצלחתם לעשות את השינוי, וגם על הבן זוג או בת הזוג שהיו בצד השני וציפו לזה. עכשיו, אני חושב ששוב, כדאי לנו לשים מדד כלשהו, כן? כמובן שלא מומלץ לשמוע את הדבר הזה ולהגיד, אוקיי, אז מצוין, אני עד היום דרשתי מהבן זוג, ואני הולך לדרוש ממנו יותר, ולהסביר לו עד כמה זה טוב שאני דורש ממנו, ועד כמה זה טוב שהוא ישתנה בשבילי, וכו', כן? אין גבול לאיפה שהמקומות האלה יכולים להגיע. אז בואו ננסה בעצם להציב מדד ולהגיד שברמה מסוימת אנחנו מבינים שזה כן לטובה וזה כן סביר וכן טוב, ומאיזשהו מקום זה סימנים מזהירים, סימנים מחשידים שפה צריך לשים סטופ. זאת אומרת, אני כן יכול להשתנות בשביל בן הזוג, אבל לא XYZ. בואו נגיד מה זה, בואי נגיד מה באמת יכול להגדיר את הדבר ולהגיד, אוקיי, יש שינויים שאנחנו באמת יבואו לטובתנו, כמו שאמרנו, ויש דברים ששם צריך לעצור. אוקיי, אז בעצם מה שאתה אומר פה זה שדיברנו על הדברים והפכנו את המיתוס הזה שיש להרבה מאוד אנשים, ולגבי כך שאני מצפה שבן הזוג יקבל אותי כמו שאני, ואהבת אמת זו אהבה שלא תלויה בדבר, וכל העניין הזה, אנחנו בעצם הסברנו שלא נכון, ואנחנו באמת צריכים להסתכל על זה מנקודת מבט אחרת, ולהבין שדווקא זה שבן הזוג מצפה ממני להשתנות, זה בסך הכל לטובתי, וזה טוב לזוגיות שלנו. עכשיו מה שאנחנו בעצם עושים לסיכום, זה להסביר איך עושים את זה נכון, ומה לא נכון בזה, זאת אומרת, עד איפה להרחיק לכת עם הדבר הזה, של הציפייה לשינוי ממני, שעלול לקבל אותי כמו שאני, איפה זה עובר את הגבול. אז קודם כל נתחיל באיך עושים את זה נכון. בשביל בעצם ככה גם באופן כללי טיפ בכלי מאוד חשוב בזוגיות, בשביל להתחיל למצוא איזשהו פתרון, כשאנחנו נמצאים בסכסוך זוגי, אנחנו צריכים קודם כל להבין למה אנחנו נמצאים במקום הזה, מה הבעיה, כמו שאנחנו עשינו פה והסברנו לכתחילה, התחלת יפה מאוד ואמרת בוא נבין בכלל למה זה קורה, למה הציפייה הזאת, למה יש ציפייה בכלל שיקבלו אותי כמו שאני. אז ככה טיפ באופן כללי, אני פותחת סוגריים, לגבי כל דבר בזוגיות שעולה לכם, שבן הזוג דורש מכם משהו, יש איזשהו קונפליקט ואתם לא מצליחים להסכים עליו, אני רוצה שכל אחד מכם ינסה לעצור, להסתכל על בן הזוג שלו ולשאול את עצמו כמו שירוחם אמר בהתחלה, בוא נבין מאיפה זה מגיע, למה בכלל הוא עומד פה ודורש את הדבר הזה. אז קודם כל, כמו שאנחנו התחלנו, זה ענינו על, יש עוד הרבה דרכים והרבה דברים לפרש את הנושא הזה, אנחנו בפודקאסט הזה פתחנו שני ענפים, אחד דיברנו על הילדות, קישרנו את זה לילדות, שהציפייה באמת שקבלו אותי כמו שאני, זה בגלל שההורים קיבלו אותנו כמו שאנחנו כביכול, ושתיים זה בגלל שאנחנו פוחדים שיפגע לנו ערך העצמי, ברגע שמישהו רוצה, מבקש ממני להשתנות, זה אומר שאני לא טוב כמו שאני. אז ברגע שקודם כל אנחנו מבינים מה הבעיה עם הדבר הזה, למה בן הזוג שלי לא רוצה להשתנות בשבילי, אנחנו צריכים ללמוד מזה איך לעשות את זה נכון. זאת אומרת, אם בן הזוג שלי, אני יודע שפוגע לו בערך העצמי, כשאני מבקש ממנו להשתנות, אני צריך להיות מאוד עדין עם זה. אם אני בא וקובע משהו שאני יודע שהוא לא יכול לשנות אותו, משהו שהוא מאוד כוללני, שאני באה אליו ואומר לו שהוא בעייתי במשהו מאוד גדול, שאני משליך את זה על כל כולו, או שאני לא נותן לו את הביטחון מספיק לגבי מישהו בשבילי, אז זה מצב בעייתי. זה מצב שבאמת בן הזוג יתנגד בכל תוקף לעשות שינוי. אז קודם כל צריך לדעת, אם הצורך של בן הזוג שלי, זה שאני אקבל אותו כמו שהוא, שהוא יקבל אותי כמו שאני, שהוא יאהב אותי, יעריך אותי, ויראה את הטוב שלי, אז קודם כל אני צריך לדאוג לזה. לפני שאני ממהר לתקן אותו, לשפץ אותו ולשנות אותו, אני צריך באמת לתת לו את הביטחון, את התחושה הכי טובה, שאני מקבל אותו כמו שהוא, בדברים שהוא טוב בהם, לא אמרתי כמו שהוא, על כל המובנים שלו. קודם כל במה שהוא כן טוב, בבסיס שלו, בסיבות שבגללם בחרתי בו, אני צריך להדגיש אותם, להחיות בו אותם, כל הזמן להראות לו כמה אני אוהב בו את הצדדים האלה, לחזק את המקום הזה, לתת לו ביטחון, שהאהבה שלי לא תלויה בדבר. זאת אומרת שגם אם יש לי משהו שאני רוצה שתשנה בשבילי, אני פה, אני אשאר איתך, אני לא אוותר עליך, זה לא אולטימטום, או שתשנה את זה, או שאני עוזב. אני אקבל אותך, אני אוהב אותך ואני כאן, אבל אני רוצה
בשביל שיהיה לנו טוב יותר, בשביל שיהיה לי טוב יותר, ואני אוכל להיות בשבילך טוב יותר, אני רוצה שתעשה איזשהו שינוי בשבילי, כדי שייתן לי את החשק וימלא את הצורך שלי בזוגיות הזו. כשאנחנו באים ממקום כזה בריא וטוב, אחרי שנתנו לבן הזוג את ההרגשה שאנחנו מקבלים אותו כמו שהוא על הצדדים הטובים שבו, בדרך כלל יהיה לו המון חשק ומוטיבציה לעשות את השינוי הקטן הזה שאנחנו דורשים, כי זה יראה לו מאוד קטן, לעומת כל הדבר הגדול הזה שאתם מקבלים ונותנים לו ביטחון. זה לגבי העניין של הערך העצמי. לגבי העניין של הילדות, כן אפשר ללמוד מזה, נכון, זו ציפייה ילדותית אמרנו, ואנחנו לא יכולים באמת להשוות את מערכת היחסים של ההורים למערכת היחסים הזוגית, אבל אני גם אומרת את זה המון בקליניקה לזוגות שלי, יש דברים שמדי פעם תהיו האמא ואבא של בן הזוג שלכם. לא במובן שאני אקבל אותך כמו שאתה, ותעשה טעויות, ואתה הילד הכי מושלם, ובוא ניתן לך חיבוק, ואני אעשה הכל, ואתה לא תעשה כלום, ואני פה לשרת אותך. לא במובן הזה, אלא במובן שלפעמים באמת תהיו משענת כזאת של הורים, לפעמים באמת תיתנו ברגעים מסוימים הרגשה שאתם מקבלים את בן הזוג כמו שהוא, לפעמים יש מצב שבן הזוג גם ככה שבור מאיזשהו משהו שמציק לו, משהו שמפריע לו, הוא נפגע בעבודה, הוא נרמס בזה, הוא בתקופה לא קלה, אל תהיו עכשיו אלה שבאים ובן הזוג הקשה שמצפה ממנו להשתנות, זה לא הזמן ולא המקום, תיכנסו רגע לדמות האמהית, תיכנסו לדמות האבהית ותהיו לו רגע המשענת הזאת, כמו שהילד רץ הביתה ויודע שלא משנה מה הוא עבר בבית הספר, אמא שלו תחבק אותו ותגיד לו שהכל בסדר, שהיא פה בשבילו ושהוא הילד הכי טוב, לפעמים תיכנסו, ממש לפעמים, לעתים שתזהו את הצורך הזה, לדמות ההורית הזאת, ותחפשו להיות האמא או האבא של בן הזוג במקרים מסוימים, במקום הזה של, לכולנו עדיין יש את הצורך הזה של הילדים הקטנים, שלפעמים צריכים שיעטפו אותם רגע, ויתנו להם חום ואהבה של קבלה עצמית מאוד גדולה. אז במקום הזה צריך לדעת, לא נכון לעשות את זה באופן קבוע, לא נכון שזאת תהיה מערכת היחסים, אבל כן מדי פעם לדעת להכניס לזוגיות הזאת גם את המקום הזה של התחושה של ההורית הזאת, של הקבלה העצומה הזאת. ולגבי מה שאמרת, אני הייתי שמחה שאתה תפתח, איפה אתה חושב עד איפה לשים את הגבול, איפה לא נכון לצפות מבן הזוג להשתנות, איפה אני יודע זה קו אדום, והוא חצה אותו, הציפייה הזאת היא לא תקינה, משהו פה לא מסתדר, אני לא אמור להקשיב לזה, אני לא אמור להבין את זה ולקבל את זה ולנסות להשתנות. ומה הנקודות האזהרה האלה? אז אני חושב שקודם כל, גם אם זה משהו שלא נוח לי, וגם אם זה משהו שכרגע נראה לי אולי קצת רחוק מה שאני היום, אם אני כן מצליח לדמיין את עצמי, אחרי השינוי הזה, אחרי הדבר שבן הזוג כל כך מבקש ממני, ואני מצליח גם לראות את זה באור חיובי. זאת אומרת, אני יודע שמאוד קשה לי לעשות את הדרך לשם, אבל התוצאה כן נראית לי כמשהו חיובי. התוצאה כשאני מסתכל עליו ומדמיין את עצמי בתוך הסיטואציה הזאת שהוא כל כך רוצה, אני כן חושב שזה נכון לי, ואני כן חושב שזה משהו שבסך הכל יהיה טוב. אבל פשוט... אני מתחבר לזה? אני מתחבר לזה. פשוט הדרך לשם נראית לי כרגע קצת ארוכה מדי, קצת קשה מדי, אבל עם המטרה הסופית אני גם מסכים בתוך תוכי. אני מבין את ההיגיון שלה. בדיוק, אני מבין את ההיגיון, אני לא חייב להגיד את זה בכל, כן? כי זה אולי יעורר עליי קצת לחץ, והנה אתה רואה, אתה גם מסכים איתי, וזה יכול ללכת למקומות האלה, שכמובן הם לא בריאים, אבל אנחנו לא מדברים עליהם כרגע. זאת אומרת, ביקשו ממך לעשות שינוי מסוים, ואתה כן מצליח להתחבר אליו, ואתה כן מצליח לראות את התוצאה הסופית כמשהו חיובי, כמשהו שהולך לעשות לך טוב, לזוגיות טוב, לבן הזוג טוב, אז לעשות את זה. ועוד מדד שלדעתי הוא מאוד מאוד חשוב, שהדבר הזה גם צריך להיות הדדי. זאת אומרת, אותו צד שדורש שינוי, לא יכול להישאר במקום שלו. הוא לא יכול לחשוב שהוא הבן זוג המושלם, ורק הצד השני צריך להשתנות ולהתאים את עצמו ולהשתפר כל הזמן, אבל הוא איכשהו זה כבר חבילה כוללת, מה שנקרא, והכל כבר בפנים. זה לא. אם אתה יודע לדרוש שינוי מהבן זוג, כמובן שגם אתה צריך לעשות שינוי, ולא תמיד הבן זוג יהיה כל כך מחובר לצרכים שלו, ולהגיד מה הדברים שחסרים לו כרגע. וזה כן דברים שצריך לעבוד עליהם, זה כן דברים שצריך לנסות לעשות כל מיני דברים, בסדר? אנחנו מדברים על זה בקליניקה, וכל מיני דברים שיכול להיות שעד היום לא קרו. זאת אומרת, עד היום צד אחד כן ידע להגיד בפה מלא מה הוא מצפה שישתנה בבן הזוג, ואותו בן זוג שמצפים ממנו שינויים, שמצפים ממנו להשתנות, לא בהכרח ידע להגיד גם לצד השני, אני הייתי רוצה או שמח לעבוד על הדבר הזה והזה, אבל גם הייתי שמח שבשבילי תשנה את זה ואת זה, או תוסיף התנהגות מסוימת, או משהו מסוים שכרגע לא נמצא, ואני חושב שעיקרון ההדדיות מאוד חשוב, כי בסופו של דבר, ברגע שצד אחד עושה שינוי, הוא צריך לדעת
בתוך תוכו, שאומנם הוא עושה את זה, כמו שדיברנו עד עכשיו, בשביל בן הזוג, בשביל הזוגיות, בשבילו עצמו, אבל שגם הצד השני יודע להתפתח, יודע להשתנות, והוא יודע לתת לו את הדברים שהיום חסרים לו, ובואו נודע על האמת, קשה לי להאמין שיש באמת, כמובן שיש בודדים, יחידי סגולה, אבל שבאמת כרגע שלמים בדיוק עם המצב, והכל מושלם, הם לא מצפים לזה שינוי מרענן, ולא מצפים להתפתחות ולהתקדמות, מהצד השני. אז תתחברו לתחושות שלכם, תבינו באיזה מצב אתם נמצאים, תתחברו לסיטואציה שלכם, תבינו איזה דברים הייתם רוצים שיהיו, ואין אותם היום. כמובן, כמו שאמרנו, לא בצורה לוחצת ולא בצורה מאיימת, אבל כן תציפו את זה בצורה בוגרת, וכן תסכימו לעשות שינויים, אחד בשביל השני, כל אחד בשביל עצמו, כמו שאמרנו, והדבר הכי חשוב שבאמת כדאי שתצאו מהשיחה הזאת, שהשינוי הזה וזה שלא מקבלים אותי ב100% כמו שאני כרגע, זה בסדר גמור וזה אפילו יותר טוב מאשר מצב שכמו שאמרנו, אני אשאר במצב סטטי כל החיים, ואני אעשה את מה שנוח לי ואת מה שכיף לי, ולאט לאט הכל יישחק והכל ילך ויתנוון. אז זה שיש לי את הדחף הזה לעשות שינוי, וזה שיש לי את הדרישה והציפייה הזאת, בסופו של דבר זה רק הולך ומפתח אותי, והופך אותי לאדם יותר טוב, יותר נעים לבן הזוג, יותר נעים לעצמי. נכון מאוד, יפה מאוד, אמרת את המילה דחף, וזה בדיוק הזכיר לי, זאת אומרת, דחף זה יכול להיות דבר פנימי. אני אומר, יכול להיות שלפעמים בשביל דחף פנימי, אני צריך דחיפה חיצונית מבן הזוג שלי. ובאמת לקחת את זה למקום כזה. נקודה חשובה שכן חשוב לי קצת להוסיף על העניין שאמרת, לגבי איפה אני שם את הגבול, וממה אני צריך להיזהר כשדורשים ממני שינוי שאולי לא בריא, וזה נורא אדומה בזוגיות, זה צריך מאוד לשים לב. איפה בן הזוג שלי מצפה ממני לעשות איזשהו שינוי בעצמי, שלא נוגע לו ולא פוגע בו בשום צורה. זאת אומרת, איזושהי התערבות בחיים שלי בצורה לא בריאה, בצורה לא תקינה, ושאין לו שום קשר אליה. כמו למשל, לדוגמה, מפריע לו מאוד יש לי איזושהי חברה מסוימת בלימודים, שהיא בחורה מקסימה ונחמדה, והיא לא משפיעה עליי לרעה, ולא שום דבר, אבל מפריע לו שאני בקשר איתה, מפריע לבת הזוג שלי שאני מפתח קשרים חיוביים עם אנשים מסוימים, נמצא במקומות מסוימים שגורמים לי להנאה, אבל לא פוגעים בה בשום צורה, זה מקומות לא בריאים, זה מקומות שצריך להתרחק מהם, לאו דווקא מהאדם, כמו שאנחנו צריכים לשים לב, למה זה קורה בזוגיות הזאת, אולי ממקום של חוסר ערך מהצד שעוצר, שמנסה לעצור, או ממקום הרסני מאוד, שלא נפתח אותו היום, אבל כן, מה שחשוב מאוד לראות, כשבן הזוג מצפה ממני לעשות שינוי, ואיפה אני צריך לבוא ולהגיד, בהסתכלות בוגרת, אני רוצה לעשות את השינוי הזה למען עצמי, ולמען הזוגיות, ולמען בן הזוג, זה רק כאשר הדבר הזה באמת, אני מוצא בו את ההיגיון, כמו שאמרת, אני מתחבר אליו, אני יודע שזה טוב בשבילי, זה טוב בשבילו, זה טוב בשביל הזוגיות שלנו, וזה נוגע בו, זה נוגע לו, וזה לא איזשהו משהו שקשור רק לחיים שלי, ומפריע לו בלי שום סיבה שנראית לעין או מובנת עליי. אז זאת הנקודה שהייתי רוצה להוסיף, וגם לסיכום אני אגיד שוב בקצרה, שבאמת היינו רוצים בשבילכם ובשבילנו כמובן, לנסות לקחת את הציפייה הזו, שהחדירו והטמיעו אותה בנו שנים, וממש למוסס אותה, אף אחד לא אמור לקבל אתכם כפי שאתם, כי אתם לא הייתם רוצים לקבל אתכם כפי שאתם, כי כל אחד דרוש שינוי, כל אחד דרוש שיפור, כל אחד רוצה להתקדם ולצמוח ולהשתנות ולהשתפר ולעלות מעלה בכל דרגות ושלבי החיים ולכבוש את הפסגות שלו, ולכן לקבל אותי כמו שאני זה אומר להשאיר אותי במקום הממוצע שאני נמצא בו, במקום הנמוך שאני נמצא בו והשנים עוברות והדברים חולפים ואני אמור לעלות ולטפס במדרגות החיים. וכשאני מבקש שקבלו אותי כמו שאני, אז אני פשוט אומר, אל תצפו ממני להתפתח, אל תצפו ממני לצמוח, תשאירו אותי במקום שאני אהיה בו, ואל תיתנו לי איזושהי דחיפה, ליצור דחף פנימי, לעשות שינוי שיהיה טוב בשבילי. אז שיהיה לכם בהצלחה, ונקווה באמת שתיקחו את הדברים למקום הנכון, ותצליחו. תודה רבה שהקשבתם לנו עד עכשיו, בהצלחה רבה.